of things we know. שלום לכולם, שמי ג'מייקי, וחג שמח. וכמובן בשביל חג סוכות, אני חושב שאתם יודעים מה אני אבנה. לא רק לפי שם הסרטון. בונים סוכה. אז את הסוכה אני אבנה פה. אוקיי. לא יודע כאילו מה הגודל שאני צריך לבנות אותה, נראה, רגע. בחיים לא בניתי סוכה בחיים האמיתיים. לא ממש יודע מה עושים בתוך הסוכה, כאילו אני כן יודע שאוכלים והם מברכים, אבל אני לא יודע אם עושים ממש עוד ולהרבה. אוקיי. לא, רגע. אוקיי, עכשיו נעשה את הקישוטים. אוקיי, בוא נראה. קודם כל או קודם כל נעשה את שולחן החג. איפה זה? אוקיי. קח את זה. את זה ועוד זה. רגע, נעשה את זה מזה. נעשה את זה איך שזה היה, אוקיי. רגע, מה אני אומר נעשה זה? אני בונה ואתם צופים. רגע, שנייה. בכל זאת נעשה את זה ככה. מה זה משנה? לא נורא. אוקיי, עכשיו איי שיט! רגע. אוקיי.
גם טוב, אוקיי. אני לא יכול לשים את ארבעת המינים על השולחן, אז... אשים את זה במקום. זה האוכל היחידי שאני יכול לשים פה. הנה. רגע נעשה את זה. זהו, הנה. אוקיי, אז קישוטים. איזה סוכה זה אם זה בלי קישוטים? בוא נראה. נשים כמה כאלה יפים. נשים פרחים יפים. אוקיי, אני מאוד... נשים... בוא נראה, אני יכול... אחד כזה פה. אוקיי, אחד פה. ונשים כזה. רגע. נשים את זה ככה. מה עוד אפשר לשים? נכון, את זה. כן, דידי, מה, נשאיר את זה פה. מה עוד אפשר לשים? בוא נראה. מה אפשר לשים? שים, מי אפשר לשים? נראה לי שזה אוקיי. סוכה. אוקיי. שנעשה כזה פה. נראה לי כן. רגע, אם זה כבר שמה. רגע, יש לי רעיון. אני לא יודע אם יש מצווה בסוכה, פה צריכים לשים ראש של דרקון, אבל... תודו, זה יפה. האם זה אני יכול לחבר את זה לפה? בס, אני לא יכול. יאללה, גם טוב. טוב, אז... זה הסוכה שאני בניתי. אז כן. חבר'ה, אתם רוצים אחר כך לבוא לשבת בסוכה? טוב, אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, תגיבו לי בתגובות מה לבנות ולהתראות.